Eitan Devere here. I'm standing with Rabbi Yehudi Eshi Zahav. He is the founder of Zaka International in Israel. The work that they do is mamish, you know, chesed shel emes. And he came here to the he's here at the inauguration. Donald Trump just got sworn to the 45th president. איך אתה הגעת לפה? ואני אתרגם אחרי שונה, אבל איך אתה הגעת, מישהו הזמין אותך? לתת הערכה לפעילות ההומניטרית של זאקה, לתת של דונלד טראמפ הזמינו אותנו כנציגים, ואנחנו מכירים את הנציגים הרפובליקנים בישראל, אנחנו בקשר כל השנים, וזכינו להיות פה, זו חוויה היסטורית להיות בממד ההשפעה. אתה פעם היית בהשפעה או פעם ראשונה? פעם ראשונה שאני פה, וזה באמת ממד היסטורי להיות בממד ההשפעה של נשיא המעצמה הגדולה של ארצות הברית, ואנחנו מתפללים ומקווים שהוא יהיה נאה דורש ונאה מקיים, מה שהוא הבטיח הוא יקיים עם כל האהבה שלו למדינת ישראל. עכשיו, למה אתה לא באת לאובמה? אובמה גם אומר שהוא חבר גדול של ישראל. א', לא הזמינו אותי, שתיים, אני מכיר, נפגשתי גם פעמים אובמה, גם עכשיו היה בארץ, בלוויה של פרס. ובכלל, בכלל ארצות הברית, זה לא משנה אם זה נשאר בדמוקרטית, רוצים להעריך את זק, אנחנו פעילים איתם, אנחנו עושים איתם אימונים מצווה, ארצות הברית, אבל פה קיבלתי את ההזמנה, ואני חושב שזו חוויה פעם בהיסטוריה, פעם בחיים. עכשיו, מה אתה חושב על מה שאובמה עשה ל-UN? אתה חושב שהוא עשה את זה, הוא כל הזמן רצה לעשות את זה, או הוא רצה לעזור לישראל כמו שהוא אומר? אני לא בפוליטיקה, קטונתי מלהיכנס לפוליטיקה, כן? מצד אחד אנחנו יודעים שהוא עזר מאוד לישראל, מצד שני מה שהוא עשה עכשיו ב-UN, אבל אנחנו צריכים להגיד תודה רבה לממשלת חסד, למדינת חסד, לארצות הברית, שעומדים לימינה של ישראל פחות או יותר, ובסך הכל הם הידידים הכי טובים שלנו בעולם, וצריך להגיד להם תודה. כן, אוקיי, ואני שומע שהבן שלך השני עכשיו משרת בצבא, אתה יכול להגיד לי משהו על זה? כן, הבן הגדול שלי היה בגולני, הבן הנוכחי עכשיו הוא בצנחנים, עכשיו יש לי מלחמה בתוך הבית בין גולני לצנחנים, והם רואים בזה כזכות גדולה, וגם אני נותן להם את כל הגיבוי וגאווה, זה שיש לנו זכות שהם משרתים את מדינת ישראל ואת עם ישראל. כן, last question, this is again Rabbi Yehuda Eshi Zahav, the founder of Zaka. מה אתה חושב על להביא את הקונסוליה לארץ? What do you think about bringing the American embassy from Tel Aviv to Jerusalem? אתה חושב שזה יקרה בתוך שנה או שזה רק דיבורים? שזה יבוא ירושלים. אנחנו כבר כמה שנים, 2,000 שנה התפללנו ותחזינה עינינו בשובך לציון בירושלים. אחרי 2,000 שנה הגענו לירושלים, אז ייקח עוד שנה, עוד שנתיים בסוף הקונסוליה תגיע לירושלים. אי אפשר לברוח ירושלים, כולם יודעים, היא בירת העם היהודי. רק עכשיו היינו בעשרה בטבת, בצום, על סיפור שקרה לפני 2,700 שנה, כן? לפני חורבן בית ראשון. כך שכל העולם יודעים את האמת. אפשר לשחק בשקר פה ושם, לאורך קצת זמן, אי אפשר לשחק בשקר לאורך זמן. Rabbi Eshi Zahav says about the UN going to Israel. Eventually it's going to happen. There was America lied to Israel a lot and stalled, but he thinks it's going to happen. And to end off with parasha shavu ha-katuv ha-yakam melech hadash. וגם בדיוק בשעה 12 שטראמפ התחיל לדבר, או שהוא נהיה נשיא, התחיל לרדת גשם. אולי אתה יכול להגיד איזה מין דבר תורה על זה? יש איזה מין סימן או משהו? כולנו מקווים שהוא לא יהיה לא כפרו הראשון ולא כפרו השני. כן. אבל עם הגשם, זה סימן טוב שהתחיל לרדת גשם בדיוק כשהוא נהיה נשיא. אותנו היהודים לימדו שגשם זה גשמי ברכה. כן. כן, אז אנחנו מקווים שבאמת יהיה גשמי ברכה, והברכה שהתחילה פה תשפיע על כל העולם, בכלל במדינת ישראל בפרט. תודה רבה, משיב ברוך הוא נוריד הגשם.